זה הפרס הכי מרגש שהייתי יכולה לזכות בו. זה כאילו משהו שאני עובדת עליו כל כך הרבה זמן, וזה לא מובן מאליו. מה תיקחי איתך הלאה ל-2021, ומה תשאירי אי שם ב-2020? קודם כל, ב-2020 ממשלה את הקורונה. היה כיף, היה נחמד, היה נעים, תודה רבה לך להתראות קורונה. את המסכות, אני לא יכול יותר לראות את המסכות האלה, די. בקורונה אנשים נהיו חברים יותר. שזה אני חושב שגם שיגמר הקורונה, זה יישאר פה. מה היה העוגן שלך, גם בתקופה המאתגרת הזו וגם בכלל לעבור את השנה? אני בן אדם שנורא אוהב לצחוק ונורא אוהב לשמוח ולחייך ולעשות הומור מכל דבר, אפילו קצת שאני מקצין. קודם כל אחד לשנייה, זה מה שחיפשתי להגיד. העוגן היה אחד משמעית היוטיוב. הערוץ יוטיוב עובד בלי הפסקה, העוגן העיקרי זה להעלות תוכן קבוע. זה מה שהשאיר אותי גם נראה לי בסדר בזמן הקורונה, מבחינה נפשית שלא עצרתי לרגע. תשמע, קודם כל זה אמונה והמשפחה שלי. מה? הטיק טוק שלך השנה הוא הסרטון שהכי יהיה זכור לך מ-2020. עשיתי טיק טוק עם אנה זק, שרק נפתח הטיק טוק. העליתי אותו, זה הגיע ל-4.5 מיליון צפיות ביומיים. יש את הטרנד הזה של סלואו מושן כזה, אז עשיתי טיק טוק שממש הגיע לאיזה 6.5 מיליון צפיות, לא ציפיתי. טיק טוק שעשיתי עם אסי כהן, ואני חושבת עצם זה שצריכתי להביא את אסי כהן לטיק טוק, זה כבר משהו מטורף. סרטון טיק טוק שעשיתי עם שירלי, בצילומים של זיגי. עשינו איזה טיק טוק אחד המצחיקים. אפשר להתעלם מזה שפרצו לי השנה לערוץ. זה היה וואו. ואז שעשיתי סרטון שחזרתי, היו 200,000 צפיות ב8 שעות. פנייה או תגובה שקיבלת שהכי נגע לך ללב? התגובות וההודעות בפרטי שקיבלתי מצופים בעולם שרואים את ספיידרס. זה אף פעם לא נקלט לי שאשכרה רואים אותנו בעולם, וקורה, ראיתי אותי כזה בגרמנית. אני גם שגריר של עמותת Make a Wish, שמקשיבה משאלות לילדים שחולים במחלות מסכנות חיים. שילדים באים ואשכרה אני יכול לעשות בשבילה משהו טוב, אז מבורך, וזה הדברים שהכי מרגשים אותי בעולם. למה? היית מפתח חיסון. לתגובות הרעות ברשת, ואני מקווה שב-2021 זה ייפסק. אני הייתי ממציא חיסון נגד חוסר ביטחון. כל אחד שקיים פה בעולם הזה, הוא קיבל מתנה שייחודית רק לו. אבל צריך את הביטחון כדי לגלות אותה. אולי קצת להפחית את הזמן בטיקטוק, בדיוק, במינון. תודה לכם, הוט, אני אוהב אתכם הלב.